בוקר טוב לכולם. אני אדבר היום על כמה נושאים חשובים במיוחד לבחורים כמוכם. אני אתחיל בנקודה אולי החשובה ביותר, שזה אמונה בבורא עולם. ונעבור אחרי זה קצת לשאיפות, איך להצליח, כל אחד ואחד בשאיפות שלו, בחלומות שלו, איך הוא בעזרת השם יוכל להתקדם. הדבר הראשון שילווה אתכם ומלווה כל יהודי בעולם זה לדעת שיש בורא לעולם. אז מה תגידו? אנחנו יודעים שיש בורא לעולם, אם לא היינו בישיבה, נכון? אבל יש כמה מדרגות באמונה. אמונה בקדוש ברוך הוא, יש הרבה מדרגות. יש אחד אומר, אני יודע שבורא עולם, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, הכל בסדר, תן לי אבל להסתדר לבד. אני אעשה כסף, אני אתחתן, אני אביא ילדים, אני ואני ואני ואני. יש אחד שיודע שהקדוש ברוך הוא זה שעושה הכל, ואנחנו כלום, אבל הוא חושב הרבה פעמים שגם הקדוש ברוך הוא עושה דברים רעים. כלומר, לפעמים נותן סתירה, לפעמים נותן ליטוף. ברוך הבא, ברוך הבא. ראש הישיבה, אשריכם, אשרי חלקכם. תענוג, תענוג, באמת תענוג. השם ישמור אתכם להגדיל תורה ולהדירה בכפל כפליים, הרבו תלמיד, גבולכם בתלמידים. ויש אחד שיודע לא רק שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אלא גם הכל לטובה. הרבה דאגות יש להרבה בחורים, מה יהיה עם פרנסה, מה יהיה עם אישה, מה יהיה עם זה, מה יהיה עם ילדים, מה יהיה עם פלוני, מה יהיה עם אלמוני. אז ידעו לכם שיהודי צריך לדעת, וידעת היום ושבותי לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ולארץ מתחת עינות. יהודי לא צריך להיות מאמין, יהודי צריך להיות יודע. מה ההבדל בין יודע למאמין? אתם מבינים את המילה יודע ומאמין? יודע ומאמין. אני רואה אותך פה מולי, אני יודע שאתה פה. אתם רואים אותי פה עכשיו, אתם יודעים שאני פה. אבל אני גר בבני ברק. אתם יודעים שאני גר בבני ברק? לא. אתם מאמינים שאני גר בבני ברק. כי אתם לא ראיתם אותי גר בבני ברק. כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, וידעת היום ושבותי לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ולארץ, אל תאמין לאבא שלך שאמר לך שיש בורא לעולם. לא. אתה צריך לדעת שיש בורא לעולם. להרגיש אותו, לראות אותו בחוש, לחיות בו. שכל החיים שלנו בעצם אנחנו נדע שאנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. למה זה חשוב לדעת כל הזמן שקדוש ברוך הוא מחיה אותנו? למה זה כל כך חשוב לדעת? לכל אחד בעולם יש ניסיונות. לכל אחד מכם יש ניסיונות. מי שעוד לא התחתן, בעזרת השם אחרי החתונה, יהיו ניסיונות. לפני החתונה, בחורה, סוויט, מתוקה. יס, יס, פליז, פליז. אחרי החתונה, וואו, מה זה? עכשיו, פעם ראשונה שאתה מקבל את זה, אתה אומר, וואו, מה זה היה? אותו דבר בביזנס. בביזנס השתבח שמו לעד, אתה מתחיל לעבוד, $1,000, $2,000, $10,000, יום אחד, מפסיד, חס ושלום. יום אחד אתה בריא, בחור צעיר, רץ, משתולל, פתאום, כואב פה, כואב שם, כואב. למה הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון לאדם? אם אני אגיד לך, אני חבר שלך, אני ואתה חברים. טוב, אני מרים לו, הוא מרים לי טלפון בשתיים בלילה, אומר לי, הרב יגאל, אני צריך שתבוא, אני צריך עזרה. שתיים בלילה. ואני אומר לו, תגיד לי, אתה משוגע? שתיים בלילה? אני חבר שלך עד 22:00, שתיים בלילה אני לא חבר שלך. זה חבר אמיתי זה? זה חבר? זה לא חבר. חבר אמיתי זה אחד שבשתיים בלילה מרים לך טלפון, אחי, תבוא אליי עכשיו, אני צריך אותך. אתה קם, מתלבש, והולך לעזור לו. הקדוש ברוך הוא שואל אותך, יהודי, אתה אוהב אותי? בטח, תראה אני יושב לומד תורה, תראה איך אני לומד גמרא, תראה איך נתתי היום צדקה. אומר לך הקדוש ברוך הוא כל הכבוד. אבל אני גם אבדוק אותך כשלא יהיה לך הכי נוח בעולם. האם אתה אוהב אותי גם שם?
להיות יהודי מאמין אחים יקרים, זה מה שאומר דוד המלך, גם כי ילך בגץ על מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. שמה הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, אתה יודע שאני איתך? אתה יודע שאני אוהב אותך? אתה יודע שכל מה שאני עושה בעולם זה לטובתך? זה נקרא יהודי. ותדעו לכם, כל גדולי הדור, כל ציפורי צדיקים שתקראו בחיים שלכם, הם אומרים לכם כמה הם היו צדיקים. החפץ חיים למד תורה בלי הפסקה. החזון איש למד תורה בלי הפסקה. הרב עובדיה עליו השלום למד תורה בלי הפסקה. כולם מספרים בזה שהם למדו תורה. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, שאת זה לא כותבים בספרים. כולם עברו משברים יותר קשים מכל בני אדם עלי אדמות. החזון איש כותב על עצמו, כל חיי הוא היה בגדר חולה שיש בו סכנה. החזון איש, מי מבין בכלל את הגדולה של החזון איש? כל החיים שלו הוא היה חולה שיש בו סכנה. היה כואב לו. לא היה כסף. הוא היה קשה. אבל הוא נלחם. הוא נלחם בשביל בורא עולם. הוא לא ויתר על האמונה שלו ועל התורה שלו. מי שרוצה לגדול, חייב לקחת את הקדוש ברוך הוא איתו. אם אתה מפונק, ניסיון ראשון, קושי ראשון, מעיפים אותך החוצה. הקדוש ברוך הוא זה כל החיים מבחנים. כל אחד בקושי שלו. יום אחד אתה קם בדיכאון, אין לך חשק ללמוד. אתם יודעים כמה ימים היו לי ככה שלא היה לי חשק ללמוד? לא. אין לכם מושג. אה? לא. לא שומע? לא, הרבה. הרבה. אין חשק ללמוד. ואתה קם ואתה אומר, יו, מה קורה לי? אין לי חשק ללמוד. אני קראתי סיפור אחד על החזון איש, שהוא לדעתי הסיפור הכי אמיתי. החזון איש מעיד על עצמו, אתם יודעים איזה החזון איש? יש לי צמרמורת שאני מדבר על החזון איש. אי אפשר להבין את הגאונות, את הגדולה שלו, את הצדקות שלו. היו לו ימים שהוא היה קם בבוקר, אין לו חשק לפתוח גמרא. זה הסיבה שהוא נהיה חזון איש. כי השם העמיד אותו במבחן. לקחתי לך יום אחד את המתנה. אתה בוגד בי או שאתה נאמן אליי? המבחן של האדם, רבותיי היקרים, המבחן של האדם זה כשהוא מרגיש שקשה לו לדחוף קדימה. אתה מתחתן ופתאום אין לך זמן ללמוד תורה וקשה לך להגיע לישיבה. ואתה אומר, טוב, אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה המבחן שלך. אם עכשיו אתה תראה לי שאני עכשיו קם וקשה לי, אני אבוא לבית המדרש אפילו אם אני ארדם, אפילו אם אני לא אצליח ללמוד כמו שאני רגיל ללמוד, אבל אני אבוא. אתה יודע למה? כי אני פייטר, אני נקרא לוחם. בלימוד התורה אחים יקרים, לפעמים שוכחים. אתה לומד יום אחד, למחרת אתה לא זוכר. ואתה בא ואומר לעצמך, למה לי ללמוד אם אני לא זוכר? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה לומד בשבילך או בשבילי? אם אתה לומד בשבילי, אומר הקדוש ברוך הוא, שב תלמד, זיכרון אני אביא לך בסוף. אני רוצה להגיד לכם אחים יקרים, אני אתן לכם כמה דוגמאות לדבר. אני אחרי שהתחתנתי, הייתי אברך, התחתנתי, הייתי בחור טוב, למדתי טוב, הצמדתי הרבה שעות בתורה, והרבנים תמיד היו משבחים ואומרים כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. והתחתנתי, וישבתי ולמדתי, ואחרי חצי שנה מאז שהתחתנתי, לא חצי שנה, שנה בדיוק, נכנסתי לדיכאון. לא מעצבות, אלא מלחץ. מלחץ. הייתי הבחור הכי טוב בישיבה. אני אומר את זה לא משום גאווה. זה מתנה מבורא עולם. ויום אחד הקדוש ברוך הוא לקח ממני את המתנה הזאת. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה anxiety attack. התקפי חרדה. התקפי חרדה. כאבים בראש. כאבים בחזה. חולשה. לא יכול לקום בבוקר מהמיטה. והייתי צועק להשם, צועק. יש פסוק בתהילים שאומר, לעשות רצונך חפצתי ותורתך בתוך מעי. מה אני מבקש? ללמוד תורה. ריבונו של עולם, למה אתה לא נותן לי את הזכות ללמוד תורה? אתם יודעים למה אני עומד פה היום?
למה השם זיקה אותי? שיש לי זכות. אני הילד הקטן, גדלתי בשכונת התקווה. כלום לא הייתי שווה. נגד כל הסיכויים, יכולתי להיות היום בבית הסוהר. אם הייתי נשאר בשכונת התקווה, יכולתי, החברים שלי כמעט כולם בבית הסוהר. עד כיתה א', הם לימדו אותי איך לגנוב סוסים, איך לגנוב אופניים, איך לגנוב בבסטות בשוק. אתם מכירים את הבסטה בשוק? בסטה בשוק? בשוק, לא יודע איך אומרים בסטה, בהטה. קרוב. קרוב כמו בסטה. בכיתה ב' שלחו אותי לבני ברק. עד כיתה א' למדתי כבר איך לגנוב סוסים. אופנוע עוד לא למדתי לגנוב. אם הייתי נשאר בכיתה ב' ג' ד' או מה שהייתי לומד שם, יש דבר שמולד. אתם יודעים למה השם זיקה אותי עכשיו לעמוד פה בפניכם? שנתיים. שנתיים ימים. שנתיים ימים לא יכולתי ללמוד תורה. הייתי לומד, הראש שלי היה מתפוצץ. היה לי כאבים בחזה. הייתי קם באחת בצהריים. רק התחתנתי עם אשתי. אשתי קיימה אותי בשבע בבוקר, אני אומר לה, אני לא יכול לקום. מה זה, בטבח, איך התחתנתי איתך? תראה איזה... מה זה, לא יכול לקום בשמונה, לא יכול לקום. הולכת לעבודה, מתקשרת אליי, שעה תשע, עשר, נדה, כלום. בשעה אחת אני עונה לה בטלפון, הלו. מה זה? זה אברך זה? שנתיים. שנתיים, אחים יקרים. Nothing. כולם היו נותנים לי בהתחלה כבוד, באים לשאול אותי שאלות. נכנס לכולל, זה פונה אליי, זה רוצה ללמוד איתי. עכשיו אף אחד לא מסתכל עליי. כלום. ראש הכולל, באתי אליו לפני כן, אמרתי לו, אני רוצה לעבור לכולל אחר. אמר לי, לא, אתה לא עוזב את הכולל. אני צריך אותך פה. אחרי שלא הגעתי לכולל חצי שנה, אומרים לי טלפון ואומר לי, אולי כדאי שתעבור לכולל אחר. למטה, למטה, למטה. כל יום היה לי יצר הרע אחד. כל יום שהייתי קם, לך תעשה חיים. לך תקייף, לך תעשה דברים בחיים, לך תטייל. מה אתה כל הזמן יושב ומחכה מתי תלמד תורה? שנתיים, אחים יקרים. שנתיים, נלחמתי, נלחמתי. כל בוקר חיכיתי לישועת השם, שהשם ייתן לי כוח. לא ויתרתי. הציעו לי עבודה. בוא תהיה נהג. נהג הסעות. כמעט והלכתי לעבוד נהג הסעות. עכשיו הייתי עושה לכם הסעות לילדים. כמעט ונהייתי נהג הסעות. אני לא מזלזל בנהג הסעות. חלילה. זו ההזדמנות גם להודות לקובי היקר שדאג שאני אגיע לפה. זה באמת זכות הרבים, תעמוד לך אלף המגן בעזרת השם. אחים יקרים, אתם יודעים מה אני אומר לכם? אני לא מאחל לכם קושי. אבל אני רוצה שתדעו. שאם אתם תראו לקדוש ברוך הוא, שאתם פייטרים, אם אתם תראו לו שאתם באמת אוהבים את התורה הקדושה, הוא לא יעזוב אתכם לעולם. בפרנסה לא היה לי אוכל לאכול. לא היה לי אוכל לאכול בבית. בשבת הייתי שם שעון שבת על הפלטה, כי לא היה לי כסף לשלם חשמל. אז שידלק שעה ויקבה שעה, שעה ויקבה שעה. והקדוש וכולם אמרו, לך תעבוד. תביא פרנסה הביתה. אבל אני ידעתי שפרנסה רק אחד זן ופרנס את העולם. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. היום ברוך השם, לא חסר לי כלום. מזמינים אותי להרצאות, מוכנים לשלם 10,000 שקל שאני אבוא להרצאה. אני לא הולך, אני הולך לזיכוי הרבים. איפה שיש זיכוי הרבים. היום ברוך השם הקדוש ברוך הוא לא מחסיר ממני כלום. למה? כי הבנתי שהעולם הזה הכי יקרים שלי. העולם הזה, nothing. חולף, כלום. כלום. הנצח האמיתי זה התורה והמעשים טובים שלך. היום אנחנו נהיה, והשיעור הזה בעזרת השם יהיה לו נשמתה של סופיה בת רחל. היום אנחנו נהיה בהזכרה של סופיה. אומר שלמה המלך, טוב ללכת לבית האבל מללכת לבית המשתה. כי זה כל האדם. בבית האבל מה מדברים? מה משבחים את האדם ש... אתם יודעים מה מדברים? על היהלום הזה שהשאירה בעולם. על היהלום הזה שהשאירה בעולם, שיושב ולומד תורה. קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויעלליה.
אתם אחים יקרים זכיתם ללמוד את הנצח של הבן אדם בעולם הזה. אל תתנו לכל המסביב. כל העולם כולו נברא בשביל אלו שיושבים פה. יכולתם ללכת לראות היום את, איך קוראים להם? ספרן, פלמנגו, איך קוראים להם אלו? קורינצ'יאס. לא, יש פה קבוצת כדורגל, אמרתם. קורינצ'יאס? יש היום משחק? כן? אין, ללכת לראות, רונלדו, השתבח שמו לעד, אני יודע, איך קוראים לו? יש רונלדו, נכון? יש רונלדו? היה. כן? לראות את זה, השתבח שמו לעד. ולא, אתה בא לבית המדרש, יושב פה על סטנדר. השתבח שמו לעד, אחים יקרים שלי, עליכם עומד העולם. הקדוש ברוך הוא אומר עליכם, חזו חזו בניי אהוביי, דייטבין ועסקין בו, ראיתה דילי, מבטל מעליו את כל תענוגי העולם הזה, וחי חיי נצח. אחים יקרים, אתם יודעים מי זה הבן אדם המאושר בעולם? אני לא יודע אם הייתם פעם אצל רב חיים קניבסקי, אבל אם תבואו לבני ברק, אני אקח אתכם לרב חיים קניבסקי. אני אעשה לכם טיול בחדר שינה שלו. תראו את רב חיים קניבסקי, פרוז'קטור, פרוז'קטור, אור מאיר לו מהפנים. איזה חיוך, איזה שמחה, ואיזה בית. איזה בית. אין לך בן חורין, אלא מי שעמל בתורה. אתם יודעים למה, אחים יקרים? בחוץ, התאווה מושלת עלינו. התאווה מושלת עלינו. תן לי עוד. תן לי עוד כבוד. תן לי עוד נשים. תן לי עוד בשר. תן לי ותן לי ותן לי. ומי שרוצה עוד ועוד, אחים יקרים, נשאר בלילה רעב. הוא לא יסבע לעולם. מי שיש לו תאוות, לא יסבע לעולם. הוא תמיד ירצה עוד. יש רק אחד בן חורין אמיתי. זה מי שיושב פה על הסטנדר ומתענג מהבייב ורבה. מתענג מהתורה הקדושה, ואתם בתחילת הדרך, אתם יודעים איזה תענוג מחכה לכם, אחים יקרים. ואני מאחל לכם שתכתבו תשובות בהלכה, שתכתבו ספרים. אני מתאר לעצמי שלא לא יהיה לכם בעיה למצוא תומכים ותורמים לספרים שלכם. יש פה הרבה אנשים צדיקים שיתרמו. כל מה שאתם צריכים לזה לשבת וללמוד, וכשאתם תוציאו ספרים אחים יקרים, ויביאו אותם בעזרת השם, ילמדו גם תלמידי חיים בספרים שלכם. זה עולם שאין כדוגמתו. זה עולם שאין כדוגמתו. אבל דבר אחד הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. תראה לי שאתה חבר שלי אמיתי. חבר אמיתי נמדד לא בשמונה בערב שאתה בא ונלך למסיבה. לא כשהוא אומר לך בוא נלך למסעדה ונאכל סטייק טוב. לא. חבר אמיתי נלמד כשכואב לך קצת, כשאתה עייף קצת, ואתה אומר בוא נלך לנוח, ואתה תופס את הגמרא ואתה נלחם עוד רבע שעה. אתה קם בעיני צחמה, מי שיכול, קם כדי להרוויח עוד שעה של תורה, עוד שעה בבית המדרש. על זה דוד המלך אומר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף. מאלף ימים של מלכות, טוב לי תורת פיך, כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי. יום אחד בבית המדרש, אני מקנה בכם. אני הקדוש ברוך הוא הוציא אותי, אני למדתי רבנות, למדתי דיינות. חשבתי להיות רב גדול. זה החיים שלי, גדלתי ברבנות, למדתי בכיסא רחמים. תשובות, כתבתי תשובות בהלכה. ופתאום הקדוש ברוך הוא הוציא אותי ועשה אותי מרצה. תת הרצאות כל היום. לא כל היום, אני גם לומד. וכשאני רואה אתכם יושבים עם הסטנדר, יושבים עם בורא עולם משתבח שמו לעד, כי הקדוש ברוך הוא שכינה שורה על פניכם, שכינה שורה על פניכם, בורא עולם נמצא איתכם, בישראל אשר בך התפאר. אז אני רוצה, אחים יקרים, לתת לכם כמה טיפים, שבעזרת השם בזכותם תגדלו. מה שאני הרגשתי על בשרי. אם מישהו בא ושואל אותך, אני רוצה להיות מרצה גדול. אני רוצה לזכות את הרבים. אני רק חייב להגיד לכם, שאתם, יש עליכם מחויבות גדולה מאוד. אני בארץ יש לי מחויבות גדולה מאוד, ואתם בברזיל יש לכם מחויבות גדולה מאוד. בברזיל יש 100,000 יהודים, אמרו לי היום, 90,000 או 100,000 יהודים. הרבה מהם מתבוללים. הרבה מהם רחוקים מבורא עולם. ובורא עולם כל יום יושב ובוכה עליהם. על הבנים שלו, על הבנות שלו, שחיות עם גויים, שלא מכירים את השבת, שלא אוכלים כשר. הם בניו, בניהם ובנותיהם של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה.
והקדוש ברוך הוא שואג, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים. ומי עונה לו בחזרה, ריבונו של עולם? אני אקרב את הבנים שלך. אתם צריכים להיות רבני קהילות. מאיפה יוציאו את רבני קהילות אם לא מכאן? כל אחד ואחד מכם. אם אתה תגיד אני אהיה אברך רגיל, אתה תהיה חצי אברך. ככה הרב עובדיה היה אומר. נפוליאון, היה נותן דוגמה מנפוליאון. נפוליאון היה נכנס למפקדים שלו ואומר, מי שפה לא רוצה להיות למינימום נפוליאון, שיצא החוצה. אם תרצה להיות נפוליאון, תהיה קצין. תרצה להיות קצין, תהיה חייל. תרצה להיות חייל, לא תהיה כלום. אני מבקש מכם, עם ישראל צריך אתכם. עם ישראל צריך רבנים שמדברים בפורטוגזית, שמבינים את ההוויה של הצעירים, שיודעים לגשת לבחור צעיר, שמשחק כדורגל, שעושה ביזנס, שעושה זה, לחבק אותו, ללמוד איתו חצי שעה ביום. מה זה יהודי? מי זה בורא עולם? להראות לו את בורא עולם. ואחרי זה בעזרת השם להיות רבנים של קהילות. תראו הרב דישי שיחיה. היה לי צמרמורת שראיתי את היהודי הזה. יהודי אחד. כמובן שהיו לו הרבה עוזרים, אני בטוח. איזה אימפריה. איזה בני תורה. איזה ילדים פרחים. פתח תלמוד תורה לבנים. פתח תלמוד תורה לבנות. מישהו מכם לא יכול לעשות את זה? מי שאומר אני לא יכול לעשות, הוא לא יודע שיש בורא לעולם. אתה לא יכול, אבל הוא כן יכול. אתה לא מאמין בעצמך? בורא עולם יכול. אתם חושבים שאני הייתי מאמין שאני אעבוד וידבר ככה? פעם ראשונה שדיברתי, אחים יקרים, הרב שלי ניגש, פעם ראשונה הייתי אברך. הראש כולל שלי ניגש אליי ואמר לי, יגאל כהן, היום בין מנחה לערבית אתה נותן שיעור. זה היה שבת. אמרתי, לא, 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 לא. לא, אני לא יודע לדבר. מה, בחיים שלא דיברתי. אני משתים ועד לדבר. איך אני אדבר עם אחרים? הוא היה חכם. הוא אמר לי, אתה נותן היום שיעור, והלך. התחלתי להזיע. זה היה חורף. בניו יורק. התחלתי להזיע. וואו, מה אני אדבר? הכנתי פרשת השבוע, 3 שעות הכנתי. 3 שעות ישבתי, הכנתי פרשת השבוע שאני לא אשכח. עמדתי ככה על הבמה, היו חצי מזה, אולי 20. והרגל שלי הימנית רועדת. אני רועד, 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 מדבר, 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 מהר, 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 לגמור, ובורח. לא האמנתי שיום אחד אני אוכל לעמוד ולדבר בלי שהרגל שלי תרעד. אבל היום אני מבין, תזכרו מה שאני אומר לכם, לא אני מדבר, בורא עולם מדבר. זה לא תלוי בך בכלל. לאן שאתה תגיע, אל תגיד בחיים שלך אין לי שכל. אל תגיד בחיים שלך אני לא יכול. אצל הקדוש ברוך הוא אין מושג של אני לא יכול. יש אחד שלא רוצה, יש אחד שלא מאמין. לא יכול, שקר, שקר. רבי עקיבא, תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי, אני מבקש מכם, קחו את זה. נבר, אף פעם אל תגיד אין לי. אל תגיד לא יכול. יש לי ואני אעשה. אני חייב להביא לכם דוגמה את רבי עקיבא. רבי עקיבא עד גיל 40, מהנתונים הכי גרועים שיכולים להיות בעולם. אבא שלו היה גר צדק, קראו לו יוסף. אבא שלו יעני יותר גרוע מבעל תשובה, כמו שאומרים. בארץ, אתה יודע, אבא שלך בעל תשובה, לא בעל תשובה, אתה משוגע. אברהם אבינו היה בעל תשובה או לא? אם אברהם אבינו היה בא לתלמוד תורה להכניס את יצחק, לא הם מקבלים אותו. למה? א', אבא שלך זה תרח. מי ירצה כזה סבא כמו תרח? ב', יש לך אח ישמעאל, ערבוש, השתבח שם מולעד. לא הם מקבלים אותו. אולי בברזיל הם מקבלים אותו, אבל בארץ משוגעים. לא חשוב. רבי עקיבא, אחים יקרים, גיל 40. אתם יודעים מה זה 40? 40, זקן. היה לו ילד גם. אני לא יודע אם אשתו נפטרה או אשתו התגרשה ממנו, אבל במדרש כתוב שהיה לו ילד. היה אומר, מי יתן לי תלמיד חכם ושכנו כחמור. שואל את הגמרא, למה כחמור? שאלו אותו תלמידיו, למה כחמור? למה לא ככלב? אומר, כלב נושך, מגיע לעצם ועוצר. החמור
נושך, מגיע לעצם ושובר. רבי עקיבא שנה תלמידי חכמים. אבל יום אחד, רחל, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאתם יודעים למי הוציא הנישואין. לאישה הכי מבוקשת בירושלים. למי הוציא הנישואין? לרחל, ביתו של כלב הסבוע. יפהפיה, צדיקה, והבת של ספרה. הכי גדול, יעני. אומרת הגמרא, שלושה עשירים היו בירושלים. אחד נקדימון בן גוריון, השני זה איש כסית, השלישי זה כלב הסבוע. למה קורא לו כלב הסבוע? מי שנכנס לבית שלו רעב כמו כלב, יוצא סבע. הבת שלו, הייתה לו בת אחת. איזה חתנים רצו להתחתן איתה? אוי, איזה תלמידה, מי לא רוצה להתחתן איתה? סודר, כל החיים השתבח שמו לעד. יושב רגל על רגל, וכלב הסבוע שופך עליו דולרים, שופך עליו זה. מה אתה רוצה יותר מזה, השתבח שמו לעד? רבי עקיבא, בגיל 40, לא יודע א' ב', שונא תלמידי חכמים, אבל הוא בא אליה ואומר לה, רחלי, את מוכנה להתחתן איתי? וואו. מאיפה היה לו אומץ? מאיפה יש לך אומץ? יש כאלה אומרים, היה קרח גם. בלי שיער. תגיד, היה לו בלורית, היה יפה, אתה יודע, גם זה לא היה. ישוע בן קורחה, אומרים, בן קורחה, מי זה בן קורחה? בנו של רבי עקיבא. זה מחלוקת, ראשי לא אומר ככה, אבל יש כאלה אומרים, טוב, רבי עקיבא בא ומציע לנישואין. מה ענתה לו רחלי? אם תתחתן איתי, אתה תלך לישיבה ותהיה תלמיד חכם? אמר לה, כן. אמר לה, אני אלך לישיבה ואני אהיה תלמיד חכם. רחלי ראתה בעיניים שלו, ואומרת, אני אגיד לכם למה היא הסכימה. אף פעם לא הבנתי איך היא הסכימה להתחתן איתו. אם הבת שלי תבוא אליי, תגיד לי, תשמע, יש פה איזה אחד, הוא רוצה לחזור בתשובה, אבל יש לו קעקועים, ויש לו בעזליים, בעגילים וזה, אבל הוא הבטיח לי שהוא הולך לישיבה. נתן לו בעיטה, זורק אותו מהחלון. מה, אתה משוגע? אבל רחל הייתה אישה חכמה. אתם יודעים למה מה היה הסוד של רבי עקיבא? אני אגיד לכם מה היה הסוד שלו. זה לא יאומן. ואני רוצה שרבי עקיבא ילווה אתכם כל החיים שלכם. הגמרא במסכת מנחות, כמדומני דף למד בית אומרת, כשעלה הקדוש ברוך הוא, כשעלה משה רבנו לקבל את התורה במעמד הר סיני, הראה לו הקדוש ברוך הוא את כל הרבנים שיהיו בכל דור ודור, כולל את ראש הישיבה שלכם. כל דור ודור הראה לו את הרבנים שיהיו בעם ישראל. כשהגיע משה רבנו לרבי עקיבא והוא ראה אותו יושב ודורש, משה רבנו לא הבין מה הוא מדבר. כך אומרת הגמרא, הוא דרש כל תג ותג שבתורה. הוא דרש כל תג ותג שבתורה, הוא לא הבין מה רבי עקיבא מדבר. חלשה דעתו של משה רבנו ואמר, ריבונו של עולם, אם יש לך אחד כזה בעולם, הוא ראוי לקבל את התורה. גיל 40 הוא לא ידע לקרוא. בגיל 120 משה רבנו אומר, לא מגיע למסור את התורה. תראו מה הבן אדם הזה עשה, אחים יקרים שלי. מגיל 40, מאפס לגדול התנאים. רבם של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה בר אילאי, רבי יוסי ורבי אלעזר. שכל המשניות, אומרת הגמרא, כל המשניות זה רבי שמעון, רבי יוסי, רבי יהודה, רבי מאיר, רבי אלעזר, וכולם על איבד רבי עקיבא. מה היה הסוד של רבי עקיבא? מה היה הסוד של הבן אדם הזה? איך הוא הצליח לשבור את כל המחסומים? אחים יקרים, רבי עקיבא לא ראה רע, הוא ראה רק טוב, אני אצליח. הגמרא במסכת נדרים אומרת שמתחתן רבי עקיבא עם רחל, וזה מה שראתה בו רחל. רחל ראתה בו, הבן אדם הזה, לא, בעברית קוראים לזה, לא רואה ממטר. אני אצליח. תבוא תשאל אותי, אני אבנה בניין? 2. אתה תמצא קלה? 1 מספיק, לא צריך 2. יהיה לי פרנסה? בשפע.
אבל איך? אבא שלי לא עשיר. יש לך אבא גדול מאוד למעלה בשמיים, אחי. הוא יותר עשיר מכולנו. לעולם תצליח, רבי עקיבא, תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. רבי עקיבא, מיד אחרי שנשא אותה לאישה, האבא, קל בסבוע, נדר נדר, הדיר אותה מכל נכסיו. אמר עקיבא הזה, פרוטה אחת לא יקבלו ממני. איפה הלך לישון רבי עקיבא? בבית התבן, איפה שהיה תבן של הפרות, הלך לישון על הקש. אומרת הגמרא, בשעה שהוא ישן על המיטה הוא ורחל, היה נכנס קש בשיער של רחל. וזה הפריע לה. רבי עקיבא היה ג'נטלמן. אמר לרחלי, אני אוציא לך את הקש. בואי אני אעזור לך. בשעה שהוא מוציא לה את הקש, הוא מבטיח לה. יום יבוא רחלי, ואני אקנה לך את התכשיט היקר ביותר בעולם. ירושלים של זהב. שמעתם פעם את השיר? ירושלים של זהב. השיר הזה נכתב על השם התכשיט שהבטיח רבי עקיבא לאשתו, מתי? כשהוא היה אני מרוד. הוא היה אני מרוד, והוא הבטיח לאשתו שהוא יקנה לה את התכשיט היקר ביותר בעולם. אבל אין לך כסף. זה כמו שאתה תבוא הבית היום לאשתך, תפתח את הדלת ותגיד לאשתי, איזה וילה שאת רוצה, תצביע על הוילה, אני קונה לך. מה שאת רוצה. ואז יש שתי אפשרויות. או שהיא תשלח אותך לפסיכיאטר לטיפול דחוף, או שהיא תגיד לך, בעלי כפרה עליך נשמה שלי, כל הכבוד. הוא קנה לה בסוף תכשיט ירושלים של זהב? קנה לה או לא קנה לה? רבי עקיבא נהיה מיליונר, אומרת הגמרא, מכמה וכמה מקרים. הוא אמר לה, אני הולך ללמוד תורה, אמרה לו, לך. חזר אחרי 12 שנה. שמע אותה אומרת, היא משמע בקולי, לך עוד 12 שנה. הלך, כי הוא ידע את אשתו. חזר עם 24,000 תלמידים. אחים יקרים, 24,000 תלמידים שהוא השקיע בהם 24 שנים. ומה קרה עם התלמידים האלה? מתו כולם. תוך כמה? פחות מ-30 יום. מפסח ועד פרוס עצרת. פחות מ-30 יום, 24,000 תלמידים. מה בן אדם רגיל היה עושה? אומר, מספיק, סוגר את הבסטה. למה לי ללמד את התלמידים? גידלתי תלמידים, השקעתי בהם. 24,000 אנשים, תלמידים, בנים שלו, שמתו לו מתחת לידיים. מה רבי עקיבא עשה? אומרת הגמרא, אחרי שמתו בכתובות, אחרי שמתו 24,000 תלמידים, קם והלך לדרום עם 5 תלמידים. אני מאחל לכם יום אחד שיהיה לכם הרצאה של 1,000 איש. תעמדו ותתנו הרצאה של 1,000 איש. ויום למחרת עוד פעם 1,000 איש. ואחרי זה 5,000 איש. אצטדיון. ואחרי זה האצטדיון של ריו דה ג'נרו, אני יודע איזה אצטדיון. 100,000 איש אתה עומד ו100,000 איש שואגים לך. ויום למחרת אתה חוזר לשיעור ל5 אנשים. יא בבא. מה זה? זה לא מכובד. מה? אני נתתי שיעורים לאלפי אנשים, 24,000 איש כל יום אני מוסר שיעור? 5 תלמידים? רבי עקיבא לא. אחים יקרים שלי, רבי עקיבא לא נשבר. רבי עקיבא קם והלך ולימד את 5 תלמידים שבלעדיהם התורה הייתה משתקחת מעם ישראל. רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי, כולם קבורים שם בטבריה והצפון. רבי אלעזר ורבי יוסי. כל התורה שאתם לומדים היום, רבי עקיבא, אחרי שמתו לו 24,000 תלמידים, הוא קם, הוא לא נשבר. הוא קם ואמר, אני אלחם עכשיו חזק יותר. אני לא אפול למטה ואשבר. כי זה מה שאלוקים הביא לי. אחד היה רבי עקיבא. אם למישהו קשה בחיים, תשאל את עצמך אם קשה לך יותר מרבי עקיבא. המדרש מספר שהוא נכנס לכיתה א' ללמוד, הוא והבן שלו ביחד. כל הילדים צוחקים עליו. מה יצא ממך? תראה אותך בן 40. לא יודע כלום. הוא לא עשה חשבון לאף אחד. אני אצליח.
ישב ולמד א', א', ב', ב', ג', ג', ד', ד', עד שבסוף משה רבנו לא הבין מה הוא אומר. אחים יקרים, אתם מבינים את המסלול? אני שואל אתכם, במי ההצלחה שלכם תלויה? כל אחד ואחד והחלומות שלו. הרב עובדיה שעליו השלום התחיל בחור עני, לא עוני שאנחנו מכירים. אני אגיד לכם את האמת, רעב לא היה בבית שלי, לחם היה לנו. אמא שלי עליה השלום, לא היה כסף, אבל לחם תמיד היה לנו בבית. יבש, לא יבש, אוכל, רעב לא הייתי מרגיש. אולי היו לי כמה קטעים בחיים של קצת רעב כשהייתי בישיבה או במקומות אחרים, אבל בבית לא היה רעב. הרב עובדיה גדל ברעב, אחים יקרים. רעב, רעב. היה בא לשיעור, היו אומרים לו, תביא לו קצת סוכר, שיהיה לו אנרגיה לשיעור. אבל בסוף, כל העולם, מה שלא היה חסר לו שום דבר. אז זה אומרת המשנה במסכת אבות, כל המקיימה מתוך עוני, סופה לקיימה מתוך עושר. לעולם, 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 אל תפקפק ביכולת שלך להצליח, אח שלי. כי אם אתה לא מאמין שתצליח, אתה לא מאמין במי שנותן לך כוח. אני לא מאמין שאני יכול לדבר לפעמים. אני לא מכין את השיעור. תשאלו את מי שמלווה אותי, הוא כל הזמן איתי. אין לי זמן להכין שיעורים, אין לי זמן לכלום, אבל אני יודע, אני בא לפה בשביל הבנים של השם יתברך. והשם ישים לי את המילים בפה, כי זה לא אני, זה הוא והבנים שלו. ולבנים שלו מגיע. אני ברשות ראש הישיבה, אני רוצה לתת לכם רעיונות. ואולי יצא מזה משהו בארץ, ברוך השם זכיתי בכמה פעמים שאנשים אמרו לי שזה שינה אותם. לאן אתה רוצה להגיע? איזי, לאן אתה רוצה להגיע? אז יש אחד אומר, אני רוצה ללמוד את הגמרא, אני רוצה לדעת ללמוד גמרא. מתקמצן על הקדוש ברוך הוא. אחד אומר, אני רוצה לדעת קצת שולחן ערוך. השני אומר, אני רוצה להיות דיין. אני רוצה להיות ראש ישיבה. אני רוצה להיות רב של קהילה. אחים יקרים שלי, על מה אנחנו מקבלים שכר? אני עכשיו עומד פה בכם ומדבר. מי נותן לי כוח לדבר? בורא עולם מחיה אותי כל שנייה ושנייה. הלב שפועם בי. לצערי הרב, אחרי המקרה הזה אנשים מבינים. הייתי בניו יורק, היו שם אנשים עשירים. אמרתי להם, אתם יודעים לאן אני הולך? אני הולך לברזיל. אתה יודע למה אני הולך לברזיל? על אישה שבשיא חייה. אלוקים החליט. בשנייה אחת. הלב שלנו עובד, אחים יקרים, כי אלוקים נותנו לעבוד. מגיע לי שכר על זה שאני עומד ומדבר בפניכם? לא. כי אלוקים נותן לי את הכוח. אדם שנותן צדקה, בא לקדוש ברוך הוא, נתתי צדקה, עובר לו הקדוש ברוך הוא, זה הכסף שלי. אדם שעושה מעשים טובים, זה שלי. אז על מה מגיע לנו שכר, אחים יקרים? אומר רבי נחמן מברסלב, על זה שרצית. רצית? השם ייתן לך על זה הצלחה. את הרצון שלך, אף אחד בעולם לא יכול לקחת. להצליח להיות תלמיד חכם, זה לא תלוי בך. אם השם ייתן לך את החוכמה, אם השם ייתן לך את הכוח, ייתן לך את הזמן ללמוד, זה בורא עולם נותן. אבל השם ישאל אותך, למה לא רצית? למה לא רצית להיות תלמיד חכם? את זה יכולת לעשות ואף אחד לא היה מונע את זה מאיתך. אני מבקש מכם, אחים יקרים, תלמדו לפי הסדרים של הישיבה. אבל בקשה אחת, שיהיה לכם מטרה, שיהיה לכם גול. באנגלית קוראים לזה גול. אני הגעתי לכולל בפעם הראשונה, שאלתי, עושים פה מבחנים לרבנות? אמרו לי כן, אמרו לי לא, לא, לא נשארתי שם. אני רוצה שיהיה לי מטרה. המטרה, לפעמים אני אצליח, לפעמים אני לא אצליח. אבל אני רוצה להגיע לשם. כשהקדוש ברוך הוא יראה שאתה רוצה להגיע לשם, הוא ייקח אותך לשם. אותו דבר בצדקות, בעזרת השם, שיהיה לכם כסף כל החיים שלכם. כשאתה עכשיו עוצב כסף, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני יכול לתת לך את הכל. מה אתה רוצה לעשות עם הכסף? מה אתה רוצה לעשות עם זה? יש לך מטרה להגדיל את עם ישראל, לקרב את עם ישראל, לבנות עוד בעזרת השם למען עם ישראל? אני אקח אותך לשם. תראה לי רק שאתה רוצה. אני מתחנן אליכם, אין לי מילה אחרת. אתם העתיד שלנו.
אתם העתיד של ברזיל. אני אומר את זה ללא גוזמה בכלל. אתם לא יודעים כמה צער יש לבורא עולם על כל יהודי שחי עכשיו עם גויה. התרגלתם לזה, ובחיים אל תתרגלו לזה. אומרת הגמרא, אומרת השכינה, קלני מראשי, קלני מזרועי, זה משנה במסכת סנהדרין. בורא עולם יושב כל יום ובוכה על הבנים והבנות שלו, שרחוקים ממנו. הוא מחכה ואומר, למי אכפת ממני? למי אכפת פה ממני לקרב את הבנים שלי? לקרב את אותם ילדים? בארץ אני לא מדבר ככה, אבל פה אין לכם ברירה. אין לכם ברירה. צריכים, מכילה הרב, זה בסדר שאני אומר את זה, אני מרגיש שזה יוצא לי מהלב. אנחנו צריכים את הילדים המתוקים האלה, חיילים. כל ילד אחד כזה, אברכים שלי בכולל, אני לא עוזב אותם. יש לנו 84 אברכים, כל אחד פותח מדרשייה. אחד בפתח תקווה, אחד ביהוד, אחד בראש העין. כל לילה אברך יוצא, אני משגע אותם. מה אתה עושה? אתה מקרב מישהו? בלילה, שב איתו, תלמד איתו. המאור שבה מחזירה למוטב. אפילו הוא רחוק, לא, כיפור הוא לא שומר אפילו. אני לא יודע אם יש כאלה בברזיל. אתם יודעים כמה אנשים שלא שמרו כיפור, באים אלינו לבית מדרש, וקופצים עליו ואברכים מחבקים אותם, יושבים ולומדים איתם, משתבח שמו לעד, ופתאום הוא שומר כיפור, פתאום הוא לא מעשן בשבת, פתאום הוא עזב את הגויה. אנחנו צריכים את זה, אחים יקרים. התורה, הגמרא אומרת, וכך פסק הרמב״ם, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כל אחד ואחד מכם חייב לאהוב את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר לך, בני, אתה אוהב אותי? אשתך שואלת אותך, אתה אוהב אותי? אתה אומר לה, כן. אני צריכה 200 שקל לקנות טבק. לא, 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 זה יקר מדי. זה אוהב זה? זו אהבה? דיבורים, אני אוהב אותך, אוהב אותך. אתה תביא 50 שקל. לא, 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 זה... או, אתה יודע, עוד לא, הבנק, המצב בברזיל קשה, תמיד שאתה בא ואומר, אתה יודע, כסף? לא, לא, המצב קשה. כל החיים המצב קשה, אז איך הרווחת כל כך הרבה כסף? המצב קשה, השתבח שמולד. בקיצור, אחים יקרים שלי, השם שואל אותך, אתה אוהב אותי? מה אתה אומר? לא, בטח. נכון? הנה, אני לומד גמרא. גמרא אתה לומד בשבילך. בשבילך, אתה רוצה להיות רבי, אתה רוצה להיות תלמיד חכם, אתה רוצה לגדול בתורה, אתה נהנה מלימוד התורה. מה אתה עושה? לא בשבילך, בשבילו. אומר הרמב״ם, ואהבת את אדוני אלוהיך. יש פה רמב״ם, אני אקרא לכם את זה מפנים. ספר המצוות, מצווה ג'. אני יודע אולי שעכשיו אתם עדיין צעירים, אבל אני רוצה שיהיה לכם את החיידה כזה בפנים. ראית יהודי, אתה מכיר אותו, אומר לו אהלן, בוקר טוב, איך אומרים בוקר טוב? בונג'יה. בונג'יה, בונג'ורנו. בוא, בוא נשמה שלי, בוא. מה שלומך, אחי? ככה, שים יד עליו. כולם רוצים ליטוף. מאמי, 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 תגיד לו את מאמי. מה נשמע, אחי? כן. אתם לא יודעים כמה אנשים? אחד בא אליי, חילוני גמור. אומר לי, הרב, אפשר לצלם איתך? בוא. אני רוצה אבל חיבוק, אני אומר לו. הוא חושב שאני רב משוגע, מה זה מדבר בגבי? אני נותן לו חיבוק חזק, ואומר לו, אני אוהב אותך. הוא מעולף. הוא חצי מעולף. ואז אני אומר לו, השם אוהב אותך יותר. אח שלי, תשמח את בורא עולם ותשמור שבת. אתם יודעים כמה פעמים זה עבד? אומר לי הרב, הרבה כבוד, אתה יודע, יש להם את הכבוד. מילה, אני אשמור שבת. שתי דקות, מה עלה לי? לא עלה לי כסף, לא צריך דיסקים, לא צריך כלום, חיבוק. אוהב אותך. אומר לכם, חיבוק זה משהו מדהים. תשמעו מה כותב הרמב״ם. מצווה ג' הנה יש פה סימון אפילו. היא שציוונו באהבתו יתעלה. שהשם ציווה אותך ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. וזה שנחשוב ונתבונן במצוותיו ומאמריו עד שנשיגהו ונהנה בהשגתו בתכלית ההנאה. אני לא יודע אם אני אספיק לדבר על זה. אחים יקרים, אתם עובדים את השם מתוך אהבה או מתוך פחד? סיפרתי לכם שהייתי שנתיים בדיכאון? עבדתי אותו מתוך פחד. גנום!
יום הדין, אוי ואבוי. בן אדם משתגע. תורת אדוני תמימה משיבת נפש. התורה של השם מתוקה. רק מתוך שמחה, אחים יקרים שלי. שמעת איזי? חיוך, סמייל. תורה, לא לבוא ככה לבית המדרש. אני רוצה. תלמד, תפתח את הגמרא. תעשה מקם. איזה חלבים אתם? תגיד, אתם לא יודעים מקמים? נכון? פה כולם חלבים כמעט. כל העולם החלבים מספר אחד במקם. כל הבתי כנסת יודעים מקם. אוי ואבוי לחזן של החלבים אצלנו. הוא רק יורד, יוצא ממקם רס ביד, כל הבית הכנסת, אלו, רס, לא ככה. הרב עובדיה, הגמרא היה פותח את הגמרא ביום ראשון, שכל שבוע היה עושה מקם אחר. היה פותח את הגמרא, השתבח שמו לעד, מתחיל בבית, עובר לרסט, אחרי זה עג'ם, לי, לומד מתוך ניגון, מתוך מנגינת, מתוך מקמת, השתבח שמו לעד, ואז הלב שלך מתרחב, עם חיוך על השפתיים, איזי, רק חיוך על השפתיים. תורה, אור, אור בנשמה. זה משהו מדהים. אומר הרמב״ם, והיו הדברים האלה, ואהבת את השם אלוהיך, איני יודע כיצד אוהב, שמתוך שאתה מתבונן ורואה מי זה ברוך שאמר והיה העולם, כמה השם אוהב אותך, כמה השם הוא גדול, כמה האהבה שלו גדולה אליך, אח יקר שלי. בעיניים, אתה רואה אותי, אתה אוכל אוכל, זכית ללמוד תורה, להבין בשכל שלך את התורה הקדושה. זכית לקחת חלק מהעם הטהור והקדוש הזה, עם ישראל. וזה שאתה כשתאהב איש, תספר בשבחיו ותרבה בהם. אחרי שהכרתי אותך קובי, אני חוזר לארץ ואשתי שואלת אותי, איך היה בברזיל? אז אני מספר לה על האירוח, נכון? איך פינקו אותי, איך לקחו אותי. כשאתה מכיר מישהו שאתה אוהב אותו מאוד, אתה הולך לספר לחברים שלך, נכון? אומר הרמב״ם, אתה מכיר את בורא עולם, לך תספר לחברים שלך על בורא עולם. ותרבה בהם ותקרא בני האדם לאהוב אותו. אם אתה אוהב את בורא עולם, אומר הרמב״ם, אתה חייב ללכת לקרוא לאנשים אחרים, לאהוב את בורא עולם. וזה כמו שאתה אוהב אותו, יתעלה כשם בידיעת האמת, ואהבת את השם אהבתו על הבריות. אברהם אבינו, אחים יקרים, למה הוא זכה לעם ישראל? אתם יודעים למה? אומרת הגמרא, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, יש לך בושם, אבל רק אתה נהנה ממנו. אומרת הגמרא, לך לך, תפיץ את אור האמונה בעם ישראל. מה הוא זכה? שיצאו ממנו העם הקדוש והטהור הזה. מי שאוהב את בורא עולם, אחים יקרים, הולך לקרב את הבנים שלו. אנחנו רוצים תחיית המתים, אנחנו רוצים כבר גאולה, שיאמר די לצרותינו. איך נביא את זה? אני שואל אתכם, אחים יקרים, איך נביא גאולה? הגמרא אומרת, אין ישראל נגלים אלא מתוך תשובה. אתם רוצים גאולה? אתם רוצים משיח? אתם רוצים שיאמר די לאנטישמיות ולצרות של עם ישראל? מסכן, בחור התקשר אליי עכשיו מפנמה. יהודי מתוק מהקהילה שלכם. שמעתי עליו כל כך הרבה דברים טובים. המשפחה שלו פה, האישה והילדים, והוא נמצא שם. די, מספיק כבר לצרותינו. אפשר להביא גאולה, אחים יקרים. זה מעשי, היום בוואטסאפ אחד. וואטסאפ אחד. אתה יכול להגיע, הנה, איך הגעתי לברזיל? ירון הצדיק הראה אותי בוואטסאפ. שלחו לו בוואטסאפ. הגעתי לפה. אם יש לך אפשרות, תקליט עצמך בפורטוגזית. תצלם, תביא מצלמה, תצלם. תגיד איזה פירוש יפה. תגיד איזה משהו יפה שאתה מכיר. אל תתבייש. תצלם, שלח בוואטסאפ. מי יודע לאיזה יהודי תגיע ופתאום הוא יגיד, שמה, אני יהודי. אני לא אתחתן איתה. אני יהודיה, אני לא אתחתן איתו. אני אסיים בדבר אחד, אחים יקרים. בסדר, מתוקים? כל אחד ואחד מכם יהיה חייב להיות מינימום רב קהילה. מינימום רב קהילה. בסדר? איך יקראו לקהילה שלך? תמציא כבר עכשיו שם. למה לא? רבי עקיבא אמר לה, כשלא היה לו כסף, אני אקנה ירושלים של זהב. קנה לו בסוף. אתה מבין? שתתחתן עם אשתך, אתה נשוי כבר? לא. כשתפגוש את הבחורה שלך, תגיד לה, בעזרת השם אנחנו, את תהיה הרבנית של קהילת יוסף דעת, ואני, והוא יהיה הרב של הקהילה הזאת. אל תדאגי. תראי, אני יושב ללמוד,
שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא אומר, הלאה, ראית, הוא מאמין, פתח לו. אבל אם תגיד, תשמעי, מה אני, מה חיי, אני אעשה ספונג'ה, היא לא תרצה אותך, מה אני אעשה ספונג'ה? אתה מבין? זה, טוב. עכשיו אני אסיים בדבר אחד. תשמעו צדיקים שלי. קשה מאוד להכניס בתוך שעה אחת את כל, את כל הנושא הזה, כי אני רואה בכם באמת באמת מתנה גדולה לעם ישראל. אין לכם מושג כמה שמחה יש לי. אני חשבתי שאני אגיע לברזיל, יהיה פה איזה בית כנסת כזה קטן, אתה יודע, ברזיל נשמע סוף העולם כזה, איפה זה ברזיל? אמרתי, אני אגיע לבטח לאיזה בית מדרש קטן, מניין, מתפללים, חוזרים. אני התפללתי, הבאתי איתי הרבה בוטנים ושקדים, אמרתי, לא חשתי די אם יש שם משהו לאכול בכלל בברזיל. האמת, אתה יודע, לא מכיר. אתה בא לפה בן פורת יוסף. בן פורת על העין, איזה תענוג לראות אתכם. תענוג, תענוג, וצריך עוד עשרות כמוכם, עשרות, עשרות, אחים יקרים. צריכים עוד ועוד, זה לא מספיק. כל כך הרבה, 90 אלף איש, מה זה, זה מספיק 90 אלף איש כולכם גם, זה לא מספיק. שרי מאות, שרי אלפים, שרי עשרות. אני אגיד לכם את הסוד האחרון, אחים יקרים שלי. אם הייתי שואל אתכם מי רוצה להיות כמו הרב עובדיה, לא נעים, נכון? אבל כולם אומרים, אני רוצה להיות, אני רוצה להיות הרב עובדיה. השאלה היא, למה אתה רוצה להיות כמו הרב עובדיה? בגלל הגלימה היפה? בגלל המצנפת? בגלל ה-BMW? או בגלל הכבוד שכולם רצים? מרן, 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 מרן. אה? יש ניסיון אחד, אחים יקרים שלי. אלוקים רוצה לעשות אתכם גדולים יותר ממה שאתם רוצים בעצמכם להיות. פרחים אתם. אתה רוצה להיות רב גדול? אלוקים רוצה יותר ממך שתהיה רב גדול. מי מרוויח מזה? הוא מרוויח מזה. מה מונע מהקדוש ברוך הוא איזי לתת לבן אדם חוכמה, בינה, דעת, זיכוי הרבים ולהצליח בגדול? אחד הדברים זה הגאווה. הגאווה. אני לא חושד בכם, בדרך כלל הברזילאים דווקא נראים לי אנשים מאוד אנוונטנים. חכם, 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 זה גם כזה חמודים כאלה. אבל תארו לעצמכם, היום בלילה, אצטדיון מלא, אתה נכנס לאצטדיון, וכולם, לחיות כפיים, אתה נותן הרצאה שעתיים, וכולם ככה. וואו. אחרי שעתיים אתה יורד, אלפים רוצים לנשק לך את היד, ורוצים לך ברכה. מחר אתה מגיע לפה בחזרה, ואתה יושב ככה עם החבוטה. אתה מנפח את החזה, יושב ככה או לא? חבר'ה, אני אתמול מסרתי שיעור, 3,000 איש, ולא רצו שאני אלך, ולא עזבו לי את הידיים, נשקו לי את הידיים. חבר'ה, אתם יודעים מי אני? הניסיון הכי קשה של האדם זה הקדוש ברוך הוא יכול להרים אותך בשנייה אחת למעלה. אבל אתה תישאר אותו בן אדם? כמו שאמר על עצמו, דוד מלך ישראל, ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזויים. אברהם אבינו, אבא שלנו, המלך שלנו והרב שלנו, שלושה מנהיגים היו לעם ישראל. אברהם אבינו אמר על עצמו, ואנוכי עפר ואפר. אנוכי עפר ואפר. משה רבנו, והאיש המשה הענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה רבנו מדבר עם בורא עולם. אם בורא עולם היה נגנה אליך, אה? אני אומר לך, אני עושה פרסומת בכל הארץ. בורא עולם נגלה אליי, אומר לי, יגאל כהן, אנא בחיבק, אני אוהב אותך. אני? מה חבר'ה, חבר'ה, תשמע, אני לא יודע מה זה ברזיל, קטן עליי ברזיל, מה זה, אתה יודע מי אני יודע? אחים יקרים שלי, משה רבנו דיבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה. איני עינק. והוא נשאר, והאיש משה הענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אומר לך בורא עולם, אני יכול להרים אותך, נשמה תאורה שלי. אני יכול להעיף אותך לגבעים, אני יכול לעשות אותך הראשון לציון. אבל אתה תישאר פשוט. אתה תתייחס גם לקטנים, לאנשים הפשוטים ביותר. אתה תחבק, ואם החברותא שלך יגיד לך, אתה תיפגע או לא תיפגע? מה קרה? היום לא נפגעת, כי היום אתה פשוט. תישאר פשוט, אחי. תישאר פשוט, אח יקר שלי, כי הקדוש ברוך הוא אוהב את האנשים הפשוטים. אומר רב חיים מוולוז'ין,
כגודל הענבה שלך, כך גודל התורה שלך. אני לא יודע אם אתם מבינים את המשפט שאני אומר לכם. כמה שתהיה ענב יותר, תהיה בך תורה יותר. משה רבנו היה הענב הגדול ביותר, היה בו את התורה הכי גדולה בעולם. אני מילאתי לוטו במיאמי כשהייתי עכשיו. היה 800 מיליון דולר. עכשיו זה עלה למיליון 600. מיליארד 600. מי שרוצה. תארו לכם שהייתי זוכה ב-800 מיליון דולר. הייתי מגיע לברזיל? לא הבנתם כנראה מה שאני אומר. 800 מיליון דולר. וקובי מתקשר, כבוד הרב, איפה אתה? קובי היקר, אני על היאכטה במיאמי. שלחתי לך רב מחליף. אתה יודע מה זה 800 מיליון דולר? הבנתם למה לא זכיתי בלוטו? כי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אגיע לברזיל. אחים יקרים שלי, בן אדם רוצה להיות ביליונר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה עם מזדה, חזה שלך נפוח, אתה מתנפח על כל השכונה. יש בבני ברק, אתה יודע, אופניים חשמליים. אתה רואה את אלו שעושים אופניים חשמליים, ולאדם עוברים אלו אופניים הרגילות, ומסתכל עליו, ראית אותו? אופניים חשמליים, אתה יודע, מה קרה לשם, איך הגעת לעוף על עצמך? אבל הוא נוסע, והוא מבסוט על החיים. יש לי אופניים חשמליים, תראה איך יהיה לו מרצדס, מה יקרה? יהיה לו רולס רויס, הבן אדם ירגר, כל היום עם החזה שלו נפוח. אחים יקרים שלי, לפעמים החברותא שלך אומר לך, אתה נפגע או לא נפגע? נכון קצת? ככה אתה עושה לי? אומר לך הקדוש ברוך הוא, תוריד את עצמך, אני ארים אותך למעלה. כל בוקר בורא עולם פותח את הבוקר. משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפלים עד מרום. אתה רוצה שאלוקים ירים אותך? תוריד את עצמך. כי באמת, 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 אין לי כלום. אין לנו כלום. יש לנו מתנות, מתנות, מתנות. מהרגע שאתה קם בבוקר, נשמה תאורה שלי, זה מתנה אחת גדולה. ומתנות לא מתגעים. אני לא יודע, זה לא מספיק מה שדיברתי. אבל תדעו לכם. תיקחו את זה לתשומת לבכם. אני חוזר לחזור לנקודות, כי לא תשכחו. א', השם אוהב אתכם. אל תשכחו את זה לעולם. אתם יודעים למה אוהב אתכם? כי אתם חלק ממנו. חלק אלוה ממעל. ב', אף פעם אל תגיד לא. תמיד כן. אני אצליח. אני אצליח להחזיר בתשובה את כל הברזילאים? בגדול. בגדול אני אעשה את זה. אתה תצליח. כי אתה עובד עבודת השם. אני אצליח להיות רב? אין ספק בכלל. יש לכם את כל הכלים פה, את כל הכלים לגדול, ספריות, רבנים, קהילה תומכת ואוהבת. למה לא? רבי עקיבא, גיל 40, נהיה הגדול ביותר בכולם. ללמוד מתוך שמחה. מתוך שמחה. תלמדו מקמים, תעשו לימוד מתוך מקם, שמחה. עושר, לא בלחץ. אתה לא מרגיש שמחה? צא החוצה, תעשה ריקוד. כן, אנשים עזר להם. רבי נחמן אומר, תעשה מילטה דשטוטה. אתה יודע מה זה מילטה דשטוטה? קמת בבוקר, אין לך מצב רוח, תלך למראה, תעשה... כן. אשתי לפעמים עצבנית, מסוכן, אתה יודע, שאישה עצבנית, מסכנה. אז אני בא אליה, די, מספיק. די, מספיק. נגמר, זהו. שמח, כל הזמן שמח. הראשון לציון, לא פחות. ראשון לציון, איזי, שלב. הראשון לציון, תעשה חותמת מעכשיו. חותמת, יצחק, ששו. זה יותר מתאים לראשון לציון. יצחק, ששו, הרב הראשי לישראל ולכל ברזיל ותפוצות העולם. כן. למה? כי השם הוא כל יכול. ובסוף... ובסוף תזכרו, אחים יקרים, מתנה. אישה זו מתנה, אתם תתחתנו, תכבדו את האישה שלכם. אישה זו מתנה. יש אנשים שלא יודעים להעריך, וכשהם מאבדים אותה, חס ושלום, מתגרשים, פתאום הוא קולט מה היה לו ביד. מי שענב, בא הביתה, תודה רבה שיש לי אישה. יהיה לכם ילדים, זו מתנה. תעריכו אותם, תאהבו אותם, תחבקו אותם, תרימו אותם.
ושיש לכם רבנים, זה גם מתנה גדולה. אני הקטן, מאחל לכם, יהי רצון שיפוץ ומנותיכם חוצה בכל ישראל בתורה ויראת שמיים טהורה. שתזכו כל אחד ואחד בזיווגים הגונים שורש נשמתכם. ברכה והצלחה, שיתראו פרי בעמלכם, שנזכה בעזרת השם לראות אתכם ואת כל עם ישראל בגאולה השלמה בירושלים, ירא קודש במהרה בימינו, אמן ואמן.